אוקיי. היי, שלום. צילמתי לכם תרגיל של קצב. זה תרגיל שמתחילים איתו, ואני אסביר איך קוראים את התווים האלה ומה צריך לעשות. דבר ראשון, צריך שיהיה לכם מטרונום, אז הנה פה אני כבר מראה מטרונום. אני אשלח לכם גם אפליקציה, אני סתם משתמש בזה, הנה אני מראה לכם. ככה זה על 80, זה עולה עד הרבה מאוד. אוקיי. ו-80 זה התחלה טובה. זה לא מהר מדי, זה לא לאט מדי. ואפשר יותר לאט אם רוצים, ומומלץ לנסות כל מיני קצבים. מהר, לאט. אוקיי. אני רגע אסביר את התרגיל, תרגיל קצב. אז יש לנו פה, אלה עם רגל אחת נקראים רבעים, כן? ואנחנו שרים אותם ככה, תא, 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 ואלה שמיניות, הם חצי מהאורך של הרבעים, ונשאר אותם על אותו קצב ככה, טקה, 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 אוקיי? אז התרגיל הוא כזה, אני אעשה שורה אחת ונעצור ונעשה עוד שורה. אוקיי, אני מפעיל את המטרונום. ו-1, 2, 3, and. טה, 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 טקה, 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 טה, טה, טקה, טה, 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 טקה. אוקיי, זה היה השורה הראשונה. עכשיו, אם זה היה לי מהר מדי, אני יכול להוריד, נגיד, בואו נעשה את זה עכשיו 60, כן? ונתחיל את השורה השנייה. בסדר? מוכנים? 1, 2, 3, 4. טה, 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 טקה, טה, טקה, טה, טקה, טה, טה, טקה, טה, טה, טה. וככה לתרגל בכל מיני מהירויות. אם זה קל לכם מדי, אז אנחנו נמשיך במהירות, נתקדם יותר עם המהירות, ואם זה קשה, אז להוריד את המהירות. ובהצלחה, להתראות.